שמדהים וקסום זה שכאילו אם אתה מסתכל ברמה השטחית על מה שאנחנו עושים, על האמצעים שיש לרשותנו, זה לא הגיוני, כאילו אין היגיון בזה שאלו החיים שמתאפשרים לנו. שאנחנו כזה פה באמצע שום מקום, בנופים המטורפים האלה, ושאנחנו חיים את החיים כמו שאנחנו חולמים, כן? ברור לי שלא כל אחד חולם, אבל אני אומרת, כאילו, על הנייר, זה לא ברור ולא מובן איך זה קורה. וזה קסם שהוא באמת כאילו עונה על הגדרה של קסם מבחינתי, כי אני רואה את זה כל הזמן אצל כל מיני אנשים בחיים שלהם, שכאילו על פניו אתה אומר, איך הגעת לפה? איך זה? זה הגיוני, זה קורה, זה קורה. נכון. אתה רוצה משהו, ברור לך איך אתה רוצה לחיות, אתה תעשה הכל כדי להגיע לדבר הזה, ואתה מסכים להרפות ולהיות באמון, פעם, קסם, קסמים. לגמרי. אני חושב שני דברים. ההבנה שכאילו לא משנה מה, כבר זה כל כך מושרש אצלנו, הרצון הזה להיות חופשי, להיות בחופש. אז כאילו זה, אנחנו כל הזמן, אנחנו מחפשים ללכת לשם. אנחנו לא מחפשים למשהו אחר. וגם כזוג, אנחנו כל אחד לפעמים מושך למקום היותר הגיוני, ריאליסטי, ואז השני בא עם המקום היותר יצירתי, היותר כאילו שמזכיר את האיכות כאילו בעצם. ואז כאילו שיש בעצם אפשרויות, והאפשרויות תמיד קורות. והדבר השני שרציתי להגיד זה שפשוט זה לא מזל. אין מזל, זה פשוט רצון שלי לרצות את זה, אז זה פשוט קורה. לחיות את זה, כן, לחיות את זה, ואני כאילו, זה מבחינתי, זה לא, וואו, איזה בר מזל אני, לא, זה זכותי הטבעית לחיות את הדבר הזה. יפה. וזה לא משהו שיכתיבו לי ויגידו לי, וואו, אתה חי את החלום, לא, אני חי את המקום שאני רוצה להיות בו בטבע, להיות במקום שנעים לי ושיפה לי, וזה לא פריבילגיה.